אני חש שקיים נתיב מסוים וספציפי לי שעליי ללכת בחיים. כן, זה מדויק, כי חכמים אומרים כשם שהם פרצופיהם דומים, כך הן דעותיהם דומות. אז לכן אני חושב שאדם צריך ללמוד את עצמו ולראות לאן הנטיות שלו הולכות. איפה נמצאים הרצונות שלו? במה הוא הכי הכי רוצה וחושק? והוא צריך לאפשר לעצמו את זה. בעל הסולם כותב שאסור לנו לנסות אפילו לטשטש תכונה של אף אדם. גם אם התכונה נראית שלילית, אסור לנו לטשטש אותה. כי כל תכונה היא מה שנקרא בניין אב לעולם שלם. אז לכן אני סבור שכל אדם צריך ללכת עם האמת שלו בצורה, נקרא לזה, עדוקה. כי האמת הזאת שלו, המסלול האינדיבידואלי שלו, קודם כל זה הוא, הוא צריך לממש את עצמו, וכמו שה-DNA שלו הוא שונה מכל העולם, הוא מיוחד, ככה גם ה-DNA הנשמתי שלו. אם משהו ילך לאיבוד, אז כל האנושות כולה מפסידה אור אלוקי שמיועד לאותה הנשמה. ולכן אני חושב שזה מדויק שכל אדם יש לו את המסלול שלו והוא צריך ללכת בו ולא להתפשר. בעניין הזה אסור להתפשר, אלא צריך ללכת בעוז ובאומץ ובביטחון עם הדעות שלך והרגשות שלך והאידיאולוגיה שלך. האם התחושה הזאת שאתה מתאר של הכוונה עצמית, האם זה משהו שאתה מרגיש שהתחזק בך במהלך החיים? כן. שהיה בך כבר מילדות? זה התחזק. זה היה בי. זה היה בי. אבל זה התבטא בצורות אחרות בילדות מאשר עכשיו. זאת אומרת, אני כבר בילדות שלי שנאתי ללכת בתלם. אני שנאתי את הממסד, את התלם. אני כל הזמן חיפשתי את המיוחדות, גם פרובוקציות. הפרובוקציות היו התרסה נגד התלם. אפילו בתור ילד אני כאילו עמדתי חזק מאוד. כמובן שאז זה בא בצורות לא כל כך מושכלות, אלא נקרא לזה יותר בצורות התנהגותיות כאלה ואחרות. אבל אני מזהה את זה היום לגמרי. הפרובוקציות השונות היו פשוט אמירה שאני לא מקבל את התלם. אני בז לתלם אפילו. ואני רוצה למצוא את הדרך שלי, המיוחדת שלי. אני התחלתי להתעסק עם הזוהר כבר בגיל 7. התחלתי להתעסק, ללמוד, לקרוא את זה. ואני כל הזמן חיפשתי, את התקשורת האנושית, את המושג של סינכרון בין נפשות, מושג של אהבה, של חיבורים, מילדות, מגיל של ילדות.
עכשיו זה הולך ומתעצם, בגלל שאני חושב שעכשיו זה דיני נפשות, ככה אני מרגיש. זאת אומרת, אני מרגיש שאני חייב להוציא החוצה את האמת שלי כפי שקיבלתי מרבותיי, להוציא את זה הכל החוצה בצורה הברורה והבהירה ביותר והקיצונית ביותר, מפני שאני חושב שזה דיני נפשות. כלומר, אני סבור שהעולם צריך לקבל את זה, שהעולם יעשה עם זה מה שהוא רוצה. אבל אני חושב שהאידיאולוגיות הללו צריכות להיות בעולם, ויכולים להרוויח מזה רווחים גדולים מאוד מהאמת הזאת. כן. כן. כמובן שהסביבה שלי לא בדיוק ידעה איך לקבל אותי ולאכול אותי, ולכן אני כבר, בגיל 9 כבר לא הייתי בבית. כן. יצאתי מהבית כבר. כן. הם לא יכלו להכיל אותי בשום אופן, ההורים שלי. ואני כאילו הסתובבתי וגדלתי לבד, וכבר בגיל מוקדם מאוד חוויתי חוויות שזה לא שייך שילד נורמטיבי יחווה אותם. עד שפגשתי את מורי ורבי זצ"ל, זה היה בגיל 14, ואז לאט לאט הוא התחיל ליישר אותי. כן. להכניס אותי לתוך מערכת שיש בה חוקים ומשפטים. אהה. וזה מעניין, כי אתה אמרת, אתה התמרדת נגד התלם שבו גדלת. כן. אבל אחר כך, כאילו, נרתמת למסגרת של רבך. כן. המסגרת של רבי, היא הייתה כולה אנטי התלם. אוקיי. זאת אומרת, מצאת את התלם. מצאתי את התלם שהוא לא תלם. כן. זאת אומרת, אני מצאתי, לפי חוכמת הקבלה, הסבר של היהדות בצורה שכל נקודה היא הפוכה לחלוטין מהמיינסטרים. ממש. כל נקודה הפוכה לחלוטין מהמיינסטרים. ואז התחלתי להירגע.